אני מדברת היום על כמה וכמה נושאים. אני אתחיל לדבר קודם על איזושהי הקדמה על התפתחות. אני נוירולוגית והתפתחות הילד, אני עוסקת בזה, אני עובדת בדנה כמו ששמעתם. אז אני אדבר על התפתחות בהתחלה, אחר כך אנחנו נדבר על מה זה התפתחות ומה זה עיכוב התפתחותי או איחור התפתחותי ומה ההגדרות לזה, מה ההגדרות לעיכוב התפתחותי כללי, לפיגור שכלי, mental retardation או intellectual disabilities, ואז נתקשר חזרה לתוך ה-disabilities או disorders עם הלקויות למיניהן. נדבר על סוגים של איחור התפתחותי, נדבר על הדיס, אותה דיספרקסיה או דיס בכלל, ועל לקויות למידה, וכמובן בסוף אני אזכיר את הפרעת הקשב שהתבקשתי. אנחנו בעצם כששואלים רופאי ילדים, בעברי הייתי רופאת ילדים, שואלים מה זה התפתחות, אז אי אפשר בלי לדבר על גדילה. הילד גדל, עולה בגודלו, במידות שלו, וזה לוקח זמן. מ-0 עד 18 זה עדיין רפואת ילדים. ההתפתחות נמדדת בצורה אחרת. אין לנו מספרים, אין לנו משקלים, אין לנו אורך, אין לנו היקף ראש, אבל יש לנו עלייה, זה אינקריס, במיומנות ובמורכבות של התפקוד. וזו ההתפתחות, וגם זה לוקח זמן, זה מ-0 עד 18 ויש אומרים שלכל החיים.